אני רואה שכבר נמאסתי, לא רוצים שאני אדבר. אבל אני בכל זאת מתעקש. יש לי שתי הערות קודם כל. אני מאוד מאוד מבקש שאיש מקומי, גיאורגי, יהודי גיאורגי, שבואו נעזוב את השם טביליסי, כי בעברית יש עוד יפה, טביליסי קוראים לעיר הזאת. Name for it. It's called Tbilisi, and I truly ask from now on all of us, those who are here and later even others. Tbilisi, lama Tbilisi, tav. Barur she'tet. תת ותו בעברית אותיות שונות, כן, בדיוק ככה גם בגיאורגית, וטביליסי זו צורה אירופאית, כי אין שם תו, לנו יש, אז אנחנו צריכים לכתוב טביליסי, ואני מאוד מאוד מבקש. זה דבר אחד. מי? טביליסי כותבים טב, ברור. הם כתבו בכלל בורג'ים על עצמם. סליחה, יש לנו מעט זמן. אני רוצה גם להתייחס לשתי הרצאות של אבא ובן לגבי דוד באזו ונתן אליאשווילי. קודם כל, תודה על כך שהזכרתם את הביוגרפיה שלהם ואת כל פועלם, אבל יש לי גם כן בקשה. חבר'ה, אנחנו כנראה גם צריכים קצת להתקדם. קודם כל, לדעתי, היחס לספר אפילו של נתן אליאשווילי, שהוא באמת היה הראשון וגם היסטוריון טוב מאוד, עדיין אנחנו צריכים ביקורתיים, להיות ביקורתיים. נתן אליאשווילי כתב ספר שבחלקים שלו, ספר כזה שניתן, עם כל הכבוד, אני לא מזלזל במישהו, אבל אם ניתן לכתוב ליוסי שריד או זהבה גלאון על הרב עובדיה יוסף. אז אנחנו צריכים להרגיש את זה ולהראות את זה. אצלך, אתה לא אמרת כלום על הדברים האלה. הרב אלואשווילי, הרב אלואשווילי היה בדיוק כמו הרב עובדיה יוסף למרוקאי. הרב אלואשווילי היה רב גדול ולמדן גדול, והיחס של נתן אליאשווילי מקלקל את כל הספר שלו. וגם כך היחס שלו לרב משה דברשווילי. היום הזכירו כבר כאן שהוא היה חבר פרלמנט של גיאורגיה בגיל 19. הוא היה תלמידו המצטיין של גדול מכולם, חפץ חיים. ומזלזל בו נתן אליאשווילי בשורה בלתי אפשרית, הייתי אומר. אז אנחנו צריכים להיות ביקורתיים, אנחנו צריכים קצת להתקדם. סליחה שאני מתרגש וככה מדבר, אבל זו דעתי, ומותר לי לבטא. תודה. יש לי שאלה לדוקטור מלכה כץ. לדעתך, was there any awareness of the type of continuity between the lev slate of the 1980s or the 1990s? Did people think that there was such a continuity? Thank you. I would like to ask, the father and the son, Itzchaki,
If we know, if anyone, the Zionist activists in the 1960s and 70s were direct students of David Bazov or Natan Eliashvili. השאלה שלי, אותה שאלה, גם למלכה וגם לאמינדב, אני מכירה את ההרצאות הראשונות, זאת שאלה מתודית, בעצם אנוך קצת ענה לי. את דיברת על רשימה אחת, איש אחד, אתה דיברת על איש אחד, וזה רק הביוגרפיה שלו. אולי אתם יכולים קצת לשים אותם בהקשר חברתי, בהקשר היסטורי של תופעה, ואתה קצת ענית לי כבר השאלה שלך. Last question, anyone? We did not find any connection, any direct connection, or any direct students of these two rabbis. We did not find this, but it requires some more learning, and that's a very interesting topic to see the connection. I wanted to tell you, but for lack of time I didn't, about those families from Georgia, the well-known book that was written in the Knesset, and it was sent in the 18 family with their audacity of actually going against the communist regime and demanding very explicitly. But this entire list is Shvili, of course. They're all from Georgia, but I couldn't find any... אני חושבת שיש איזשהו חוט מקשר בין שתי השאלות של פרופסור דן שפירא ושל פרופסור תמר אלכסנדר. מבחינת השאלה של המשכיות בעצם נוגעת בשאלה של ההקשר. אני חושבת שאני דווקא מאוד פתחתי בהקשר שבמסגרתו צומחת התופעה הזאת, והיא הצורך לעבור תהליך קליטה בארץ שהוא כרוך גם בהצטרפות למפלגות רעיוניות. עכשיו, בהחלט יש תפקיד, והיה תפקיד בכל המפלגות ובכל העדות ובכל המוצאים ובכל הארגונים לאדם המנהיג שריכז סביבו פעילויות. אפשר לשאול את אותה שאלה על בן גוריון לעומת פעילים אחרים. הדמות בדרך כלל היה הדמות יותר מרכזית, זה היה גם המבנה של הפעילויות בארגונים אחרים. והאנשים באים עם המטען ועם התפיסות שלהם, ולפעמים יש צורך באיזשהו תיווך. ואני דיברתי בעיקר על תהליך התיווך בנסיבות הללו, ואני חושבת שהיה לתהליך הזה המשכיות, גם אם לא באותן שמות של מפלגות. השם הספציפי, אני לא הייתה לו שום המשכיות, ואחת פעמית, אבל התופעה כתופעה היה המשכיות. גם לאחר קום המדינה אנחנו עדיין רואים את התופעות של רשימות שהן עדתיות אבל הן קרובות לאידיאולוגיה או למפלגה כזו או אחרת. הצורך לתווך בין עולמם של העולים לבין המסגרות שלפעמים לאחר קום המדינה גם נעשתה בצורה מאוד מניפולטיבית וצינית אולי, אבל עדיין העניין הזה קיים. אפילו במקרה מאוד מעניין של ש"ס, קדמה בשנות ה-60 מפלגה ספרדית שקראו לה לא ש"ס אלא ס"ש. ויש המשכיות, אין המשכיות, יש בתופעה באופן כללי, האם בדיוק לקחו את אותו שם? לא בטוח. זהו. אני רוצה להגיב לדובר, למגיב הראשון, לגבי היחס לחכם ראובן אלישיבי. אז באמת נכון, כלומר, אני הצגתי בעיקר את העמדה של נתן אלישיבי, שהוא באמת מנהיג ציוני מקומי.
who was a local Zionist representative who suffered from those who opposed to him and criticized them extensively. Eliashvili himself was the rabbi of Kutaisi, did great things, there's no doubt about this, but I focused more on Natan's point of view. With respect to another comment that was made, את הדמות שלו כחלק מתקופה, אז אני באמת השתדלתי, ניסיתי ככה להציג את הדמות שלו לרקע הצמיחה הציונית שלו מתחילתה, ובאמת גם ההתקדמות החינוכית שם, השלבים הראשונים של החינוך המודרני, היו עוד כמה דברים שלא נכנסו לצערי עד קוצר הזמן. היה כנס נפלא. This was a wonderful conference. שמחנו להכיר אחד את השני, שרה כאן באווירה מאוד נעימה, the atmosphere was extremely pleasant of friendship and fraternity and support. מאוד נהניתי מזה, ואני קוראת לפרופסור ירון הראל, יושב ראש הוועדה האקדמית של מרכז דהן, לשאת דברי סיכום. The chairperson of the academic committee of the Dahan Center to give his closing remarks. It sounds intimidating. ערב טוב, כן, כבר ערב. קשה להאמין, שלושה ימים חלפו עברו. לפני שאני אומר מספר מילות סיכום, זה יהיה קצת יותר ממושב הפתיחה, צר לי. I would like to invite Professor Guam to say some words towards the end of the conference, please. Professor Gorm, please. Ladies and gentlemen, may I speak Georgian language. My English is very bad. Ladies and gentlemen, unfortunately, our conference arrived to the very end in a very business-like manner. It was carried out. Of course, it isn't yet time for summarizing results, but in 12 sections, more than 50 presentations were made, and I should mention quite high scientific level of each presenter. And many thanks to Bar Ilan University's rector, to you, our guests, ladies and gentlemen. It was a very high level of science. I don't exaggerate, and I should mention that it's very significant. It has much importance for Georgian historiography. You have introduced a big contribution in studies of Georgian-Jewish relations. Ratono Guram, უფლებას მოუწევთ თარგმნი, რასაც რაც უკვე ბძანეთ, თორემ არ არის თარგმანი. კი, როგორ არ არის? ო იეთერგო ოფილა თარგმანი, ამიტომ მე მასვენებ. მე ვიცოდი კი რო არის სინქრონე და ჩვენც მაგრები ვართ ქართველები, წინასწარ დავიჯერეთ თადარიგი. თოდაბა took this into consideration and have interpreter. I should mention a detail here. You are in the South Caucasus, that was earlier called Transcaucasia, and Batoni Lado Papawa was initiator of changing this toponym, and I will mention that in this contribution in establishing of this very old university in Georgia,
Kutaisi was heard Galut repeated many times, and in the archives of university we have all materials and documents, and university had been built by donations of ordinary people. Georgian Jews have contributed 800 golden rubles. So it is 1916, 1917, and the situation was very difficult throughout Georgia because this was the time for dissemination of Russian Empire, and despite this, Jews have contributed. They have always been part of Georgians. They maintained at the same identity, their love to the historical country, and they showed that they were very, very highly moral people.